ראינו שכאשר גוף נזרק במהירות V0 ובזווית אלפא לאופק, קיבלנו את התחזיות עבור התאוצה, המהירות והמיקום. בסרטון הקודם דיברנו על זמן ההגעה לשיא הגובה, מהירות בשיא הגובה ומיקום שיא הגובה. מצאנו שזמן ההגעה לשיא הגובה הוא V0 סינוס אלפא לחלק ל-G. כעת נסתכל באופן כללי על התנועה. אחת השאלות המעניינות ביותר היא, תוך כמה זמן הגוף מגיע לקרקע. נשים לב, ברגע ההגעה לקרקע קיים מידע. המידע שיש לנו זה שיעור ה-Y של אותה נקודה. ברגע ההגעה לקרקע Y שווה ל-0. נוכל לקחת את התחזית למיקום הגוף בציר Y ולהשוות אותה ל-0, וכך נוכל למצוא את הזמן שנדרש לגוף להגיע לקרקע. מינוס GT בריבוע חלקי 2, ועוד V0 סינוס אלפא כפול T, כל זה שווה ל-0, היות וברגע ההגעה לקרקע כאמור, הגובה הוא 0. נוכל לצמצם T, היות וזמן T שווה ל-0 הוא רגע התחלת התנועה, והוא לא הזמן שאותו אנחנו מחפשים, למרות שהוא תשובה נכונה, כלומר, זמן שבו הגוף נמצא ב-Y שווה ל-0. אבל שוב, זה לא הזמן שאנחנו מתכוונים אליו בשאלה. ואם נצמצם ונחפש את T, נקבל ש-T שווה לפעמיים V0 סינוס אלפא לחלק ל-G. קיבלנו תוצאה שהיא בדיוק פעמיים מזמן ההגעה לשיא הגובה. זמן ההגעה לשיא הגובה היה V0 סינוס אלפא חלקי G, וזמן התנועה הכללי של הגוף הוא פעמיים V0 סינוס אלפא חלקי G. זו תכונה שנכונה אך ורק עבור בעיות שהן בעיות סימטריות. בהמשך נסתכל על בעיה שהיא בעיה לא סימטרית, שם התכונה הזו לא תתקיים. אם נהיה מעוניינים למצוא את טווח התנועה, טווח התנועה הוא שיעור ההתקדמות של הגוף בציר ה-X, זהו הטווח. נוכל להשתמש בזמן שמצאנו, ולהציב אותו בביטוי עבור X כפונקציה של T, כלומר החלק ה-X היא של הוקטור R. נזכר, X שווה ל-V0 קוסינוס אלפא כפול T, כלומר יש לנו כאן מהירות קבועה, מיקום שווה למהירות כפול זמן. הזמן ידוע לנו, X שווה ל-V0 קוסינוס אלפא כפול פעמיים V0 סינוס אלפא לחלק ל-G. נשתמש באותה זהות חשובה וידועה שהשתמשנו בה בפעם הקודמת, סינוס 2 אלפא שווה ל-2 סינוס אלפא קוסינוס אלפא, ובסך הכל X שווה ל-V0 בריבוע כפול סינוס 2 אלפא לחלק ל-G. גם שיעור ה-X, כלומר הטווח הכולל של התנועה, הוא פעמיים משיעור ה-X של נקודת שיא הגובה, אותה מצאנו בסרטון הקודם. אם נהיה מעוניינים לקבל מידע נוסף לגבי רגע ההגעה לקרקע, נניח לדוגמה מהי מהירות הגוף ברגע ההגעה לקרקע, או מהי מהירות הגוף בכל זמן וזמן אחר, נשתמש בווקטור V, נציב בו את הזמן שבו אנחנו מעוניינים למצוא את המהירות, נקבל ביטוי כללי עבור מהירות, כלומר מהירות בציר X ומהירות בציר Y, גודל המהירות יהיה שווה לשימוש במשפט פיתגורס, החלק ה-X בריבוע ועוד החלק ה-Y בריבוע שורש, ואת הזווית נוכל למצוא באמצעות טנגנס. טנגנס אלפא שווה לרכיב ה-Y לחלק לרכיב ה-X. באותה מידה, אם אנחנו נשאל לאחר כמה זמן הגוף נמצא בגובה מסוים מעל נקודת הזריקה, נניח גובה H, נשים לב שבבעיות מהסוג הזה, הגוף נמצא פעמיים בגובה מסוים מעל הקרקע, היות ויש לנו גם עלייה וגם ירידה, ולכן נצפה לקבל שני זמנים שונים. בעיות לא סימטריות הן בעיות מהסוג הבא. זריקה של גוף, נניח בשיפוע, אבל שהגוף מסיים את התנועה לא באותו גובה שבה הוא התחיל. לדוגמה, במקרה הזה הגוף מבצע מין תנועה כזו. זמן ההגעה לשיא הגובה יהיה קטן באופן משמעותי מהזמן הכולל של התנועה. זמן ההגעה לשיא הגובה יהיה חצי מהזמן שייקח לגוף להגיע חזרה לאותו גובה.
אבל במקרה הזה נשים לב, לא מדובר כבר יותר בתנועה סימטרית, ולכן כל התכונות המאוד יפות וסימטריות שמצאנו כבר לא יעבדו על המקרה הזה. אם נסכם, בתנועה דו-ממדית חשוב מאוד למצוא תאוצת הגוף כתלות בזמן, מהירות הגוף כתלות בזמן, מיקום הגוף כתלות בזמן, ובשימוש נכון ומושכל בהם נוכל לענות על כל דבר ודבר שעליו אנחנו נשאלים בקשר לתנועה של הגוף.